טוב, אני אז קצר ולעניין. נועם, לא משנה מה, גם כשאת מתגייסת, גם שלא, לא משנה מה, תמיד, אבל תמיד את תהיה החיילת שלי. וזה כלל ראשון, ואת צריכה לזכור את זה, ולא לנטוש את הערכים שלך. נועם שוב נכנסת עם דעה על הכל. מי ביקש ממך לסדר פה את השולחן? איתי אומר בשקט, עזובי ככה סתם. אם נועם לא מתערבת, מה נשאר לנו פה בכלל? היא שומעת, היא קופצת, יש לה לב של סערה, אבל על מדים היא פתאום הכי יפה בשכונה. נועם, נועם, כמה את מעצבנת. נועם, נועם, אבל את מתגייסת. נועם, נועם, כולם פה כבר שרים איתי אח שלה הכי גבר בעולם. איתי לא עושה רעש, אבל כולם יודעים, כל מקום שהוא נכנס אליו יש לו כבוד של אנשים. ועם כל הוויכוחים עוד שנייה שוב שואלת, מי אמר לכם מה לעשות? ואז צוחקת לא נרגע. היא שמה לב לכל דבר, גם למה שלא שלה, ואז פתאום היא מחייך וממיסה את כל הגאווה. נועם, נועם, כמה את מעצבנת. נועם, נועם, אבל את מתגייסת. נועם, נועם, כולם פה כבר שרים איתי אח שלה הכי גבר בעולם. דודי זה בא לך טבעי להיכנס לכל שיחה, אבל כשצריך אותך ברגע את באה ראשונה.